ואם כאן, היום במקום היפהפה הזה, אפשר לתת כותרת לכתבה 50 שנה למותו של הקו הירוק. קשה לתת את הכותרת הזאת היום, משום שרוב המכריע של הציבור הישראלי לא חוצה את הקו הירוק. אבל כן אפשר להגיד שבמסגרת הסדר קבע לא יהיה הקו הירוק הגבול, אלא עם השינויים שאנחנו נעשה ביחד במסגרת חילופי השטחים. לא מצאתי מקום. השם שלו מקראי, המיקום שלו מלאכותי, ובכל זאת הקו הירוק היה ללב ליבו של הוויכוח בינינו לבין הפלסטינים. בסיום מלחמת העצמאות בגזרה הירדנית נעצרו כוחות צה"ל מול כוחות הצבא הירדני. בחודש אפריל 1949 נחתם ברודוס הסכם שביתת הנשק, שהקפיא את המצב בין שני הצבאות. מישהו סימן אז את קו שביתת הנשק במקרה בעיפרון ירוק, וכך נולד השם, וכך נולד הגבול בינינו לבין ממלכת ירדן. הקו, גם שהוגדר שהוא לא גבול קבע, הוא לא גבול בינלאומי, ואפילו הוא לא ישפיע על המשא ומתן להסדר קבע שישראל אמורה לנהל מול מדינות ערב ללא הפלסטינים. הוא היה קו שביתת נשק. ב-18 שנותיו עד מלחמת ששת הימים הוקמו לאורכו של הקו הירוק יישובים שחיו ונשמו את הקרבה לגבול. שלום, עוז הארכיון? כן, שלום. אמרו לי שפה נמצא הקו הירוק. וואלה, באת למקום הנכון. בוא תראה לי את הקו הירוק. אוקיי. אז זבית, יש לי מפה. אוקיי. אני לא מאמין. אתה מחזיר אותי מפה של בתי ספר. אין, כבר לא רואים כזה. אין, כן. הנה, אנחנו נמצאים כרגע פה. בלהב. זה בקיבוץ להב. כן. זה הקו הירוק. קיבוץ להב הוקם ב-1952 במרחק 800 מטר מהקו הירוק, גבול המדינה עם הגדה המערבית. מוניתי להיות המקשר בינינו ובין הבדואים השכנים. זה קודם לבנות יחסים, קודם לבנות קשרים. כן, כל מפגשי הגבול שהיו לנו עם ועדת שביתת הנשק, היינו נפגשים ביחד, וכך הכרתי גם את השייחים. זה דודיק. זה דודיק, הצעיר, בן 20 אני חושב. זה בעצם תמונה שאומרת הכל. נכון, הנה. מדליקים סיגריה, ודודיק לא ישן, כן? שלא תחשוב. הוא היה חייב לעשן בשביל חברות. בשביל החברות. מעשנים, שותים קפה. נוסעים לבאר שבע. גונבים את הגבול. כן. הולכים בלילה להביא קצת מודיעין, מביאים מודיעין. נכון. אבל על זה לא נדבר. זאת אבן שסימנה את הגבול? נכון. הגבול היה, מה המרחק תשעה בין אבן לאבן? מה המרחק? המרחק הוא מפה, שאתה צריך לראות את האבן, זאת שלפניה וזאת שאחריה. בין אבן לאבן היה גדר? שום דבר. כלום. כלומר, זה היה סימן, ידעת זה היה סימן לגבול. אז יכול להיות שבגלל שלקחתם את האבנים, היום לא יודעים איפה הגבול? צעירי בית"ר הקימו את המושב המציע ביולי 1956. גם הוא נחשב ליישוב ספר, שבנוכחותו כאן שומר על הגבול. זה אני. זה אתה? כן. וככה היית יוצא עם העדר? אז הייתי מגיע עם הסוס, היינו רואים עם הבקר עד הגבול, היינו יושבים מולם, משוחחים, אני קצת ידעתי ערבית עוד מירושלים. בוא נגיד שיש לי היום לא אותם אנשים, אבל יש לי עוד הרבה חברים מהכפרים פה באזור. מהמציע לא מתרפקים אל העבר והנוסטלגיה, המציאות היומיומית מחזירה אותם בכל פעם להווה עם מחשבות אל העתיד. זאת אומרת שהשלווה הזאת שאנחנו רואים פה היא קצת מטעה את היא מטעה. היום היא קצת יותר טובה, אבל היא מטעה, אבל יש כמעט כל יום איזה אירוע. מאז האינתיפאדה, הגנבות בעצם לא פסקו, גנבות קשות מאוד, שממש כמעט מוטטו לנו את ענף הבקר. ישנה תקופה של 5 שנים, גנבו לנו 310 ראשים, שזה נזק נוראי. גדר הבטון הנבנית והולכת מול עיניהם מנציחה את הקו הירוק, ובעצם מנציחה כנראה את קו הגבול.
איש לא משלה את עצמו כאן שמישהו יעקור אי פעם את הגדר הזאת ממקומה. בעצם על מזבח הפסקת הגנבות קובעים פה למעשה את הגבול. נראה שכן. אין לי שום התנגדות לדבר הזה. להתיישב בגושים, וזהו, אפשר לפנות. בוא נגיד כזה דבר. שכחנו את ארץ ישראל השלמה? אני כן. אנו נמצאים על גבעת הברושים. בסיומה של מלחמת העצמאות בין ישראל לבין ירדן התנהלו שיחות על התוואי שבו יסומן הגבול בין המדינות. הוחלט לסמן במרחב הזה שני קווי גבול. קו גבול ירדני ממזרח וקו גבול ישראלי ממערב. השטח שבין שני קווי הגבול האלה הוגדר כשטח הפקר. באזור הזה הצדדים נמנעו מלחלק את השטח שהיה להם בין הקווים. למה? מסיבות ביטחוניות ותשתיתיות. לכן באופן פורמלי, השטח הזה לא הוחל עליו החוק, המשפט והמנהל הישראלים עד היום. עד היום? עד היום. בשני מקומות לאורכו של הקו הירוק נוצרו כעין מובלעות, שטחים שלא היו שייכים לנו או לירדנים, בירושלים ובאזור מודיעין. אז מה שאתה אומר לי, אם שטח ההפקר, החוק הישראלי לא הוחל עליו, כלומר מכבים, כפר רות, שילת, אין עליהם חוק ישראלי היום? בפועל הם נוהגים כי החוק הישראלי חל עליהם, אבל מבחינת הפלסטינים, בתמיכה של הקהילה הבינלאומית, שטח ההפקר הוא תחת ההגדרה של שטחים כבושים. כלומר, לא נראה פה המון הבית שתושבי מכבים יגידו להם, חברים, שטח הפקר, לפנות הבית. ממש לא. כמו יישובים רבים אחרים שאפילו נמצאים כמובן בתוך תחומי הגדה המערבית, כמו שאנחנו יכולים לראות מפה את מודיעין עילית ויישובים אחרים, הם יישארו בריבונות ישראל במסגרת חילופי השטחים באותו תהליך של הגעה להסכם קבע. הקו הירוק סורטט ברודוס על מפות ישנות במהירות גדולה כדי לייצב את השקט בין צה"ל לצבא ירדן, ולכן נוצרו בשטח פה ושם עיוותים שפגעו ביישובים ואף באנשים. כך נחצתה ירושלים, וכך נחצה ממש במרכזו הכפר הערבי ברטעה באזור נחל עירון. הרעיון היה פה מצד אחד להבטיח את הגבעות הראשונות האלו ששולטות על מישור החוף בגלל הצורך הביטחוני, השליטה שלהם על מערכת התחבורה שחיברה בין אזורי ההתיישבות היהודיים, מישור החוף, לכיוון עמק יזרעאל, ומצד שני להימנע מסיפוח של יותר מדי ערבים. אז כל ההגדה שמשה דיין רצה דרך קיצור לנהלל היא אגדה. הרעיון היה באמת אינטרסים מובהקים של מדינת ישראל ליצור שליטה ביטחונית כאן, רציפות תחבורתית, ואפילו לאפשר בעתיד את בנייתו של המוביל הארצי. איך מתאים לי? يا عم صلاح כמה זה עולה? يعني ايش ب20 ايش ب30 ب40 ايش ب60 ايش محرين רייבן ב-30 שקל? איזה רייבן אנחנו עדיין בברטעה המערבית. שאנחנו לפני 67? כן, שהיא חלק ממדינת ישראל מאז מלחמת העצמאות. ואנחנו הולכים מזרחה לכיוון ברטעה המזרחית, שעד 67 הייתה בשליטת ירדן, והיום היא חלק מהרשות הפלסטינית במעמד של מה שנקרא שטח B. הקו, איפה היה הגבול לפני 67? בוא, פה. כן. בדיוק פה. כן. נכון. נכון. אז אלה שגרים פה... זה שטחים. וזה ישראלי. ישראלית לבין ברטעה המזרחית שהיא בשליטת הרשות הפלסטינית. אז אם לא הייתה גדר, אנשים עברו מצד לצד? אנשים לא עברו מצד לצד, אבל היו כאן כל מיני סידורים, משום שהמעיין של הכפר נשאר בצד הישראלי ודרך הגישה בצד הירדני. ולא מעט סיפורי אהבה וחתונה התפתחו מסביב לפגישות הסמויות בבאר.
כמו בתנ"ך. כמו בתנ"ך, ממש ככה. יכולים, הנה, יש פה תחפושות כן, אתה יכול לפורים. לקנות פה, אין שום בעיה. אז אם עכשיו אתה הולך צעד אחד, אתה מגיע לרשות הפלסטינית? אני בעצם עכשיו בשטח B, באחריות הרשות הפלסטינית. בפועל אתה לא תמצא פה את המשטרה הפלסטינית, כי יש לנו גדר שנמצאת מזרחה, ולא מאפשרת כניסה של פלסטינים לאזור הזה. ועכשיו חזרתי לישראל בצעד אחד. אבל אני רואה, יש פה עסקים טובים, קונים. טוב, בסדר, בس إما راك يعني يهيف حياة جديدة 11. אבל הגדר שעשו מפריעה לשלום. לא. אתה רוצה להגיד לי שאלה שגרים פה מעבר, מאחוריך, לומדים במקומות אחרים? ודאי, הם לומדים בכפוף לתוכנית של הרשות הפלסטינית. אלה לומדים בכפוף לתוכנית של משרד החינוך הישראלי. מה אתה אומר? אלו אזרחי המדינה, ואלו תושבי הרשות הפלסטינית, ומה שמפריד ביניהם זה העץ הזה. בצפון הקו הירוק, על הגבול ממש, נבנו בשנות ה-50 יישובי חבל התענך. 9 יישובים חדשים של עולים חדשים מכורדיסטן ופרס ועד מרוקו. הם באו לכאן הישר מהאוניות להיות חקלאים ולשמור על הגבול לרגלי שומרון והגלבוע מול הצבא הירדני. חובה הייתה לשמור. כל לילה, כל מושב הקצה 18 שומרים. היו גם סיורים של משמר הגבול כל לילה, וכל יישוב, בעיקר אלה שהיו מול הגבול, היה מוקף גדר. היו אירועים מעט מאוד אירועים. היו בעיקר אירועים של גנבות. האויב ממול ראה מה שהולך פה, ראה פה חיים, ראה פה יישובים, ראה פה אורות, ראה פה התפתחות. תושבי עפולה חששו לנסוע בכביש הסרגל לכיוון המרכז. מכיוון שהמרחב כולו לא היה מיושב והיה פתוח, הייתה סכנה, הם פחדו לנסוע, אם כי נסעו. אבל כשההתיישבות הגיעה, היה להם יותר ביטחון, וראו אורות מרחוק, ואפשר היה לנסוע גם בלילה. אז לא נחשבנו למרכז הארץ. מבחינה זאת, המותניים הצרות של המדינה הם לא פה, הם יותר דרום. אני יודע, אני נתניאתי. לנו אמרו תמיד בנתניה עד 67, שאם תהיה מלחמה, הירדנים פשוט ייסעו על הכביש עד הים ויחתכו, וזה היה החשש הגדול אז. האירועים שהתרחשו במשך השנים נתנו לקו הירוק שמות נרדפים רבים. קו שביתת הנשק, גבולות 48, גבולות 67, קווי 4 ביוני, דרך הפטרולים, גדר הגבול, גדר הביטחון, גדר ההפרדה, חומת הבטון ועוד. הגדר עצמה נבנתה על פי הצרכים הביטחוניים בכל גזרה, וכך גם סוג הגדר. רק 3% ממנה יהיו עשויים מבטון באזורים המועדים לפורענות. עד היום נבנו רק 60% מכל תוואי הגדר. מה שנתן את הטריגר לבניית הגדר הזאת היה רצח של אחד החברים, אחד התושבים במושב גדיש. ואז ראש המועצה דני עטר נכנס למאבק ונדנד עד שבסופו של דבר הגדר נבנתה, תוך כמה חודשים סיימו אותה. ואז שקט מוחלט. הקו הירוק נמחק או שרד? תלוי באיזה צד שלו שואלים. הישראלים רואים בו זיכרון נוסטלגי מן העבר. הפלסטינים רואים בו את גבולות מדינתם העצמאית בעתיד. האמת, כמו במקרים אחרים כנראה, תהיה אי שם באמצע. עוד 30 שנה ביום העצמאות 100 של מדינת ישראל, ונראה מה תהיה המציאות. אני אשמח לבוא לכאן בעוד 30 שנה.